ליאל, עשינו הרבה דברים ביחד. אני מודה לך על הכל, תודה רבה לך. החוויה הכי טובה הייתה עם הסוס שגררת אותי לרחוב עליו, שכחת לי כל כך הרבה פחדים. אני חייב לך הרבה מאוד תודה קרב הלב. איך אגב, את פשוט נפלאה, יש לך הרבה כישרונות, תנצלי אותם ותפתחי אותם, ושיהיה לך רק בהצלחה במשך הדרך. אני מרגיש כאילו שמשהו קבע, נרד נר קבע או מצב השתנה. מצד אחד זה טוב, מצד שני זה רע, אבל אני מאחל לך רק טוב. כל שינוי התחלה חדשה, הכל רק שיהיה לך פרפקט להצלחה. וכמו שאומרים בים, כולם נפגשים, כולם נפרדים.